ביי ביי מוצץ, כתבה ריקי זקן. ברחוב הגנים, פינת הגדולים. ישנו יער סודי ומיוחד, אשר לא מכיר כל אחד. יער אליו מגיעים רק ילדים גדולים. הילדים באים וגדל היער ומעצים. על העצים נוצצים מוצצים בכל מיני צבעים, מציצים מוצצים על העצים. כל מי שמגיע ליער המוצצים כבר יודע, זה לא במקרה. הגיע הזמן, היער קורא, היער מעורר, להיפרד מהמוצץ מהר, היער אומר. אז קמים נרגשים, היער קרוב, מרחק של כמה צעדים. מגיעים לרחוב, לפינה. וכל צעד ליער מזכיר לו ולה שהוא כבר ילד גדול, היא כבר ילדה גדולה. וביער על העצים נוצצים מוצצים בכל מיני צבעים, מציצים מוצצים על העצים. ביער הזה תולים מוצץ והולכים. המוצץ נשאר תלוי גבוה על העץ. העץ כעת חברו הטוב, הוא ישמור עליו היטב. ביי ביי מוצץ, שלום, אבוא לבקר באיזשהו יום.